היום הטכנולוגיה מקיפה אותנו בעצם כל דבר שאנחנו עושים, אם זה בחינוך, שאנחנו לאט לאט משתפים כל מיני יכולות אינטרנטיות בתור כלים חינוכיים ובהוראה, אם זה בתחומים של רפואה שבעשרות שנים האחרונות שינתה את פניה לחלוטין בזכות אינספור מחקרים אקדמי וניסויים וטכנולוגיות חדשניות שלא ראינו מעולם. אם זה בתחום של חקלאות שפעם הייתה העיסוק העיקרי של כלל אוכלוסיית העולם והיום היא מהווה חלק קטן מאוד מאוכלוסייה ובכל זאת מייצרת יותר אוכל מאי פעם. אנחנו מצליחים סוף סוף, כמו שאחרים הציגו פה, להתמודד יותר טוב עם הסביבה שלנו וליצור איזושהי תבנית של סביבה ירוקה יותר ואורח חיים יותר בריא לאט לאט. בתחום התחבורה בכלל יצרנו קסמים בעשרות שנים האחרונות, אם זה ממכוניות אוטונומיות שנוסעות לבד ועד לבנייה של נתיבי תחבורה שהיו יעילים יותר מאי פעם. כמובן שגם בתחום המלחמה אנחנו משתפרים לא מעט לצערי, אבל אין לנו מה לעשות. בינתיים כל הדברים האלה הם אוסף של יכולות שאנחנו יכולים לעשות, אוסף של הישגים שלנו בתחומי טכנולוגים שונים. כל אחד מהם נראה באופן עצמי לבד ולא משותף יותר מדי אחד את השני. אז בשביל להבין מי אנחנו, אנחנו קודם צריכים לעשות סדר בבלגן. אנחנו צריכים קודם כל לסדר את כל היכולות האלה ואת ההישגים האלו ולהבין שהם יחד הופכים אותנו לחברה. אז בואו נתחיל מזה. אמנם אני לא רוצה להתעסק בכל מה שאנחנו עושים, אז אנחנו נתעסק במה שקצת יותר קטן. ברפואה. אז רפואה כי רפואה היום בשביל שלכל אחד מכם יהיה גלולה נגד כאב ראש בבית, ואני משוכנע שלכל אחד מכם יצא להשתמש באחת כזאת במהלך חייו, אז דורשים אוסף עצום של אנשים. דרוש מישהו שמתעסק במדעי המחשב, שיבנה ויחקור ויתן את הכלים הטכניים והמקצועיים עבור הביולוגים. אותם ביולוגים שחוקרים מחלות ותרופות ודרגי טיפול שונות בשביל לתת לכם פתרון. אמנם המחקרים האלה בלי מהנדסים לא נותנים לכם פתרון אמיתי, כי המהנדסים הופכים את הפתרון למוצר. כמובן שכל האנשים הנכבדים האלה לא יעבדו ולו רגע אחד בלי פיזיקאים טובים שיתנו להם מודל תיאורטי טוב להתבסס עליו, וכולנו מכירים תודה למתמטיקאים שמישהו בסוף צריך לפתור את המשוואות האלה. אז כמו שאתם שמים לב בטח, אני לא רופא, ורפואה זה תחום קצת גדול, אז אנחנו נרד לאיזה משהו קצת יותר קטן. נלך ונקטן לתחום הכי קטן היום ברפואה. אנחנו נתעסק היום בננורובוטיקה. בננורובוטיקה הפאזל הזה נהיה הרבה יותר מורכב. ננורובוטיקה הפאזל הזה הופך את כל היכולות שהצגתי פה בינתיים להרבה הרבה יותר מרגשות ומעניינות. אם נסתכל על מדעי המחשב, הם אוטומטית הופכים לפרסונליזציה. למה אני מתכוון? היום כל תרופה שאתם לוקחים, אתם מקבלים תבליה שהיא 5 גרם, 10 גרם, 20 מיליגרם, זה לא משנה. אם אני יכול לבוא ולספר לכם שאני אבדוק את החום שלכם ואתן לכם תבליה שהיא 8.7 מיליגרם, כי זה מה שאתם צריכים, אני אתן לכם פתרון אישי, וזה אנחנו עושים בזכות מדע המחשב. ביולוגים הופכים בעצם לכלי שמנתח את המחלות שקיימות היום בעולם ולא חסר לנו, ואת הפתרונות האפשריים שאנחנו יכולים להשתמש בהם. מהנדסים הופכים את כל הסיפור הזה למשהו שאנחנו יכולים גם לייצר. והיום אנחנו מייצרים כמויות אדירות של תרופות. המספרים מדברים על מיליארדים של תרופות בשנה, והמספרים האלה רק הולכים לגדול. פיזיקאים, כמו שכבר אמרתי, מייצרים בכלל מודלים חדשים מדי יום שיאפשרו לנו לחקור את כל הדברים האלו ולפתח אותם מחדש. והמתמטיקאים כמתמטיקאים, הם פותרי בעיות, כי מישהו צריך לפתור את המשוואות האלה בשביל שכל השאר יתעסקו בדברים אמיתיים. אז זה מה שיש לנו היום. תכירו את נאו. נאו הוא רובוט, הוא לא ננורובוט. כמו שרובכם הייתם חושבים על רובוט, וכמו שאתם רואים בהמון סרטים וסדרות, אני משוכנע ששוורצנגר היה רוצה שתחשבו על רובוטים ככה. אז נאו, המדורה האחרונה של נאו היא בגובה של 0.58 מטר, שזה בדיוק שליש מהגובה שלי דרך אגב. סיכה היא בגובה כזה, תד האדום שנמצא בגוף של כל אחד ואחד מכם הוא ממש קטן, וכמה קטן הוא ננורובוט. אז הננורובוט שאנחנו מתעסקים איתו במעבדה שלנו הוא 60 מיליארדיות המטר, או 60 ננומטר אם תרצו, שזה כמו נאו, אבל ממש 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 קטן. ממש קטן. אבל זה כבר מדע בדיוני, ננורובוט לא באמת נראה כמו נאו, זה לא ממש נכון. אמנם מצער להגיד את זה, אבל לא נכון. הוא יותר דומה לקופסת נעליים שיכולה להיפתח לשתיים. בעצם, הקופסת נעליים האלה אנחנו נחזור אליה עוד רגע. אז בואו נעשה רגע סדר במספרים. הננורובוט שלנו קטן מתת האדום מאוד, שקטן מסיכה, שקטן מנאו,
שקטן אחד מהשני. כלומר, נאנו רובוט קטן מנאו כיום ב-95 מיליון בערך, שזה מאוד קטן כמו שאמרנו. אמנם כל הדברים האלה לא חשובים, אני רצתי את המספרים וגיליתי את הנתון החשוב באמת. נאנו רובוט קטן משחקן ה-NBA האגדי לברון ג'יימס, פי 335 מיליון. דרך אגב, קטן ממני פי 285 מיליון, ככה שאני עדיין מרוצה. אז מה השגנו בינתיים? ובכן, ננורובוטיקה בכלל וננורובוטיקה רפואית בפרט הם תחומים מאוד חדשים. ננורובוטיקה רפואית השלים עשור רק לאחרונה. כלומר, אני גדול ממנו פי שתיים לפחות. אז השגנו כמה תוצאות מרשימות והן כדקלמן. אז הראשונה שבהן היא היכולת לתכנת ננורובוטים. זה אומנם נשמע מוזר, אבל ננורובוטים לא עושים בכלל ממתכת. הם לא דומים בשום צורה למחשבים או לרובוטים שאתם מכירים היום. הם עושים מחלבון. אלה הם לא קפיצים, לא בוכנות, לא כרטיסי זיכרון, שום דבר. כל מה שהם יודעים לעשות זה שתי דברים פשוטים. להבין איזה כימיקל נמצא מולם, ולהיפתח לשתיים ולשחרר כימיקל. בגלל זה זה נראה כמו קופסת נעליים. בזכות שתי יכולות האלה בלבד אנחנו יודעים לפתח היום תוכנות מורכבות מאוד שיכולות לרפא מחלות כמו סכרת A וסכרת B, בזכות רק שתי יכולות האלה בלבד, והרבה הרבה מתמטיקה מורכבת. זה מה שאני עושה היום. הדבר השני שאנחנו יודעים לעשות זה לייצר ננורובוטים. זה מאוד מאוד מורכב. תדמיינו לייצר משהו שאתם לא סתם לא רואים, שהמיקרוסקופ שלכם לא רואה, והמחשב שאתם משתמשים בו לייצר אותם גם לא לגמרי מבין מה קורה שם. ואנחנו יודעים לייצר 20 סוגים שונים של ננורובוטים כיום, רק בתחום הרפואה. אז כמות הגדירה הזאת של סוגים נותן לנו תקווה שננורובוטיקה תאפשר לנו לפתור מגוון רחב של בעיות ותיתן לנו מענה להמון סוגים של דברים, לאו דווקא ברפואה. הדבר השלישי שאנחנו יודעים לעשות זה ניסויים עם ננורובוטים. שוב, הם קטנים והם הרבה. ולכן לעשות ניסויים עם ננורובוטים הוא תהליך מאוד קשה שדורש מאיתנו גם לעקוב אחרי כמות אדירה של רובוטים וגם להבין איך הם משפיעים בקנה המידה הקטן ביותר אפשרי כיום. אמנם אין לנו לנוח על זירי הדפנה נכון לרגע זה. הדרך עוד ארוכה ומפותלת ויש לנו עוד המון מה להשיג. אז נשאלת השאלה בעצם, מה אנחנו רוצים לעשות עם ננורובוטים? או יותר טוב, מה הדבר הבא שאנחנו רוצים לעשות עם ננורובוטים? ובכן, יש לנו מספר מטרות בראש כרגע. הראשונה שבהם זה יכולת לייצר איזשהו מנגנון שישלוט בהם, ככה שהם יוכלו לעבוד באופן עצמאי ולא ידרשו מומחים. אני לא רוצה שננורובוט ידרוש מכם ללכת למרפאה, פשוט תזריקו אותו בבית, כמו תרופה רגילה. יותר מזה, היום אנחנו מסתכלים על, אתם הולכים לרופא ומקבלים מרשם. אין שום סיבה שזה יקרה יותר. היום שהיכולת לתכנת היא יכולת כל כך טריוויאלית וכמות, והמון אנשים יכולים לעשות את זה. כלי התכנות השתפרו והסביבות עבודה שמאפשרות לתכנת נהיו טובות מאי פעם. תאפשר לרופאים של העתיד לתכנת לכם ממש מולכם בזמן אמת את התרופה שלכם. בנוסף לזה אנחנו רוצים לעשות עיצוב יותר טוב לננורובוטים. אנחנו לא חלילה רוצים לשנות את הקופסת נעליים האהובה עלינו, אבל אנחנו כן רוצים לפתור לכל מחלה ננורובוט מתאים, או לכל צורך אחר ננורובוט בהתאם. תדמיינו רגע, אני אשאל את כל האנשים בקהל ברשותכם, מי מכם לא הייתה רוצה סמלה שתשנה את הצבע לפי הצורך? או אם אני אתחשב בגברים, מי שמח שהחליפה שלו תתנקה לבד בערב ובבוקר תהיה מוכנה, כאילו יצא מהכביסה? אלה רק דוגמאות אחדות, מסרות דוגמאות שננורובוטיקה יכולה לתרום לנו כיום לפתור אותם. הדבר האחרון הוא לעשות ניסויים בלי לעשות ניסויים. זה עלול להישמע קצת מוזר לרגע, איך אני עושה ניסוי בלי לעשות ניסוי, אבל התשובה תמונה בדיוק בעולם הדיגיטלי. כלומר, אם אני יכול לבנות משחק מחשב, שבו אני כשחקן משחק בננורובוטים שזורמים בדם של אחד מכם, ולהבין מה קורה שם, אני עושה ניסוי בלי לעשות ניסוי. אף חומר לא נכנס לאף מבחנה, ואף ננורובוט לא עוזרק לאף בן אדם. אבל בפועל אני מבין מה קורה. אמנם, משחק מחשב כזה הוא פנטזיה רחוקה כרגע. אנחנו מתעסקים במשהו קצת יותר פשוט. אנחנו מתעסקים במשהו שנקרא סימולטור לננורובוטים רפואיים. איך שונה הסימולטור שלנו ממשחק מחשב? בדבר אחד פשוט. אתם לא, אחרי שהפעלתם את הסימולטור, אתם לא יכולים לגעת בכלום. הוא פשוט ממשיך עד שהוא נגמר. שזה חיסרון אמיתי, כי ביולוג נכון להיום יכול לשנות את הניסוי תוך כדי לפי החלטות חכמות כאלה ואחרות. אז אנחנו קוראים לסימולטור שלנו בקיצור MNRS, ומה שהוא עושה זה את הדבר הבא. איך נראה סימולטור? נכון לכרגע, אם תפתחו את הלפטופ שלי, תראו שהסימולטור הוא פשוט אוסף של מספרים ואותיות באנגלית בצבע ירוק על מסך שחור, שזה לא ממש מוצלח. אבל בואו נדמיין את זה קצת אחרת.
תדמיינו רגע את הווריד בדם שלכם. הוא נראה בערך ככה, הוא מחובר על המון ורידים אחרים שהולכים ומסתעפים ברשת מאוד מאוד מורכבת. אנחנו לשם הוויכוח נכניס לרגע את הננו-רובוטים לתוך הדם. זה הננו-רובוטים שלנו. והשאלה שלנו בתור אנשים שרוצים להתעסק בזה זה, מה יקרה איתם? האם הם יצליחו במשימה שלהם? האם אנחנו מבינים מה קורה שם? ויותר חשוב, האם הם יעשו משהו שלא חשבנו שהם יעשו? אז אנחנו נותנים לסימולטור לרוץ ורואים מה התוצאות. זה נראה ככה בערך. אז בסופו של דבר אנחנו מקווים לקבל את התוצאה הזאת בדרך כלל. זה מה שאנחנו קוראים במעבדה שמשהו מצליח. וזה באמת התוצאה הרצויה. עכשיו, מה אנחנו רוצים בסוף להשיג עם כל הדברים האלה? אז נכון להיום אנחנו פותרים בעיות בצורה הבאה. אנחנו לוקחים אוסף הגדול של אנשים, מאגדים אותם לחברה, והחברה הזאת מפתחת פתרון, מוכרת אותו, וככה נפתחות עוד ועוד חברות. אבל בואו נעשה משהו קצת שונה. בואו נעשה קצת משהו גוגל. אנחנו נרצה ללמוד על ננו-רובוטים, או כמו שגוגל עשו, לפתח איזשהו מכשיר טלפון קטן שנקרא אנדרואיד. אחרי שלמדנו את הננו-רובוטים והבנו ובנינו את התשתית טובה, אנחנו רוצים לעשות את הדבר הבא. אנחנו רוצים להפיץ אותו, לתת לננו-רובוטים להיות משהו שמאוד דומה למדפסות תלת-ממד. שאני אוכל בבית שלכם להדפיס לכם לפי מרשם של רופא, ננו-רובוט. אתם לא צריכים ללכת לבית מרקחת, תדפיסו תרופה בבית. אבל מה שבאמת מעניין זה יכולת לעשות את התרופה אישית. כמו שהטלפון שלכם הוא מוצר של מקום אחד ספציפי, האפליקציה שכל אחד מכם משתמשים בו הוא תוצר של עשרות אנשים, לפעמים יחידים, לפעמים חברות קטנות, לפעמים חברות ענקיות, שנותנות לכם את הפתרון שחיפשתם. כל פתרון בפני עצמו. בהתאם גם אנחנו רוצים לייצר תרופות שמתאימות לכל בעיה בנפרד. לבסוף המטרה היא שקפסולות קטנות של ננו-רובוטים יחליפו לחלוטין את שיטת הטבליות שמוכרת לכם היום. אז בשביל שכל זה יקרה אנחנו צריכים לעשות את הדבר הבא. צריכים להבין שלפתור בעיות זה נעשה על ידי לקיחת אוסף קטן מאוד של מומחים שיפתרו בעיה ספציפית. לאחר שהם פתרו את הבעיה אנחנו נפרק אותם ונרכיב צוות חדש. אין משמעות להחזיק צוותים לאורך זמן בשביל לפתור בעיות גדולות מאוד. אם אפשר לפתור המון בעיות קטנות, כל פעם אחת אחרי השנייה, עד שנגיע לפתרון הכללי. זה מה שאנחנו עושים גם ככה היום עם הטלפונים. אז תזכרו, בשביל להרוס את הטבעת, היינו צריכים גם גמד, גם אלף, גם בן אדם, גם קוסם וגם הוביט. אז בשביל לבנות ננו-רובוט, אנחנו צריכים גם מתמטיקאי, גם פיזיקאי, גם מהנדס, גם ביולוג וגם מדעי המחשב. אז אני הייתי טדי, תודה רבה.